רבותיי, יש המון אנשים שיש להם עכשיו פחד. מה יעשה נסראללה, מה יעשה זה, מה יעשו איראן. שאלתי את הרב קוק, אנשים מבקשים סגולה לא להיות בפחד, להירדם בלילה רגוע, לא ללכת כל רגע להסתכל מה יהיה, כמו חמינאי, המנהיג התחתון, שמסתכל למעלה בהספט של הנייה, הוא מפחד שהם יורידו עליו איזה RPG, כמו שעשו לטראמפ, הוא לא יספיק להזיז את האוזן שלו. אמר לי הרב קוק, תגיד לאנשים ככה, מי שמפחד מהשם לא מפחד מנסראללה. מי שמפחד מלשון הרע, מי שמפחד מחילול שבת, שומר על הפה, שומר על השבת, בחורה ששומרת על הצניעות, לא תמונות רעות, לא אינסטגרם, לא דברים רעים, אל מצפצפת על נסראללה. אתה שומר שבת, אתה מצפצף על נסראללה, אתה בכלל לא רואה אותו ולא שומע אותו. מי הוא? הוא הפחדן כל היום בבונקר. הפחד הוא חיובי, הוא יורד לעולם בשביל שיפחדו מבורא העולם, מהדרת גאונו של השם יתברך. אבל אתה מפחד מהשם, לקחת אותו למקום הנכון, לא יהיה לך פחד משום דבר. אם בכל זאת אתה מפחד מנסראללה, תבדוק במה אתה לא מפחד מהשם. נתחזק בשבת, בזהירות מלשון הרע, בצניעות, ובעזרת השם נזכה בקרוב לראות בהשמדת כל אויבינו, והחזרת כל החטופים לביתם, ושמירת כל החיילים, אמן ואמן, ולא תחפו.